אם המנהיגות היא סקרים, זה לא מנהיגות, זה מונהגות. עכשיו תראי, ראש ממשלה זה לא רק מנהיג פוליטי, הוא צריך להיות גם מודל לחיקוי. והתקפות על מערכת המשפט זה לא רק על המערכת, זה על הערכים שהיא מייצגת. ששוויון, שכולנו שווים, ראש ממשלה והסנדלר והירקן והפרופסור, כולם שווים. הערבי והיהודי שווים, והאישה והאיש שווים, והגיי והסטרייט שווים. זה מסכן את הדמוקרטיה. השיח המדיר, המדיח, השונא, לצערי הרב מביא קולות. דמוקרטיה הייתה מוסכמת, היום היא תחת התקפה.